מצטרף לנו אביהו האנט, סגן ראש העיר. שלום, לילה טוב. שלום, ערב טוב לך ליאל ולצופים. אביהו, מה אתה יכול לספר לנו? קודם כל על הפגיעה הזאת, אתה יודע, לקח זמן עד שהצנזורה בכלל התירה לפרסם שזה קרה, ואנחנו יודעים שההיקף הוא בוודאי פחות דרמטי ממה שהיה בעמק אביב, אבל זו כן פגיעה משמעותית. בעמק אביב היו טילים מאוד גדולים ומשמעותיים, והפעם הם שינו את השיטה, והם הופכים את השיטה לפצצות קטנות ומסוכנות, וזה מה שקרה הפעם, ונפגעו שם, נפגע מתקן בבזן, שגם גרם לכך שכרגע המפעל לא עובד, והלפיד בוער, מפני שכאשר המפעל יורד מייצור, אז מיד הלפיד בוער, וצריך לפנות הרבה מאוד גזים רעילים לאוויר שכרגע תושבי חיפה נושמים. מציאות מאוד בעייתית. אנחנו נמצאים פה באזור המסוכן ביותר במדינת ישראל. זהו, אתה אומר, המפעל לא עובד, הלפיד בוער, ומה שהתושבים שלך יגידו, זה אי אפשר לנשום אצלנו בעיר. נכון, והם אומרים את זה עכשיו. אני מקבל מלא הודעות מתושבים, חלקם הגדול בקריות, שמריחים ריח של דלקים, ואנחנו מודעים לנושא. זה לא, אנחנו נלחמים כבר שנים רבות לפנות את בתי זיקוק ממפרץ חיפה, מפני שאנחנו מבינים שהמפעל הזה, עם שלושת המפעלים במתחם הגדול הזה, הוא מייצר לנו סיכונים, הוא מייצר חריגות מאוד משמעותיות בזיהום האוויר במפרץ חיפה. רק בשנת 2024 הוא חרג ב-46% מההיתרים שנתנו לו ואפשרו לו לפעול. תראה, אביהו, אני זוכרת... ואנחנו פועלים רבות לשנות את זה. אני זוכרת מ-2018 המלצות של משרד ראש הממשלה לפנות את המתקנים ולהעביר אותם לנגב, ואישורים של הממשלה לזה, ואז עוד שוב ועדות ושוב החלטות ושוב צעדים. מה בפרקטיקה, אתה אומר, אנחנו במקום הכי מסוכן בישראל, מה עושים כדי להגן על תושבי חיפה מחלילה אסון הרבה יותר גדול? הרי אנחנו לא יודעים, או אנחנו יכולים רק לדמיין מה היה קורה אם זו הייתה פגיעה ישירה במשהו אסטרטגי יותר במתקן. תראה, אנחנו מבינים ואנחנו מנסים לשכנע כל גורם ממשלתי שמדינת ישראל צריכה לעבור ליבוא של תזקיקים ודלקים נקיים. זה ברור לכל בר דעת שכדי לייצר ביטחון אנרגטי למדינת ישראל, צריך לייבא דלקים נקיים ולייצר יתירות על ידי כך שאתה מאחסן אותם באזורים שונים ברחבי מדינת ישראל. בתי זיקוק לא מעוניינים לצאת, הם מרוויחים קרוב למיליארד שקל ברבעון. כן. ולכן הם מעוניינים להישאר, ומפעילים את כל הכוחות שלהם כדי להישאר פה. אבל מה, זה מסכן קרוב למיליון תושבים. כן, אז תגיד, אביהו, רק לסיום, נכון. אתם, אני מניחה, בקשר עם משרד האנרגיה ועם משרד להגנת הסביבה. מה הצפי מבחינת תושבי חיפה? מתי קצת אמור להתפוגג השן הזה אצלכם? אנחנו פועלים יחד עם משרד ראש הממשלה ופרופסור אבי שמחון ועם המנהלת שהוקמה לצורך כך, כדי לייצר את כל התהליכים שבזן